של ישראל חינוכית שהוגה לאדם אי פעם. אוקיי, זה משחק על חייזר שפרץ מנגלס כזה שפרצה לחללית שלהם והרצו הכל. אנחנו עכשיו הולכים לתוק מטרה, אנחנו לא יודעים מטרה בספינה של החברים שלנו, אני פשוט מאוד שם על כמו זה. ואני בת, פשוט זה רק להם יש לי. אני בת, כן. כן, במשחק הזה משחקים את הבת. טוב, אז אנחנו נצא מכאן. טוב, אז מה זה עושה? צריך להירשם. אוקיי, ועכשיו זה פתח את הדלת שהתעצמו לראות חילה. אני עכשיו בחללית שלי, אז אין לי מה לדאוג. אוקיי, עכשיו מה אומרים לי? אני צריך להיכנס לכאן, נראה לי התלבשתי אחר. כן, התלבשתי. אני מתקלח. אמא תביאי לי סבון, אמא. טוב, יאללה, סק. אז לעשות סי זה להתפף. זה מה שאני יודע על עכשיו. טוב, התלבשתי עכשיו, מה? דיברתי עם סמואל. לא, נחזור על איפה שהיינו, ניקח את הדרך. אז זה מקום מפחיד. איפה הגעתי? קדים. Thank you.
זה מה שלי נעדרה ל-15 שנים. אוקיי, דיברתי עם טיילור. טיילור. צריך ללכת אחריה נראה לי. שמו את שם. בוקו, שמו את. בוקו. דברי, מה את חופרת? אוקיי, אני כבר ראיתי מין סרטון כזה, אני צריך כאן, יש על השולחן, מה שאתה נכנס, יש מין פייל כזה, אם תגיע, אתה לוקח אותה. מי אתם מרימים דברים? אני לא רוצה לראות סרט. אתמול ראיתי סרט, ראיתי דרקולה התחלה, כאלה מפחידים. אבל היה מגניב. רגע, אם אתם רואים במסך מין כאילו בעיה עם הפליפסים, אל תדאגו, זה במשחק, זה לא שנראה לכם על זה. עוד אישית, מה קרה? אה נכון, לא ראיתי את הסרטון, לא בסרטון החללית שלי התפוצצה נראה לי, לא יודע, אבל אני הגעתי לחללית של האחרים. אם אתם רואים טלפון, זה שומע את המשחק, אתם פשוט לוחצים אי, זה שומע את המשחק. יס. אוקיי. אני הולך לכאן. אתם רצים עם שיפט? זה מפחיד מאוד, אני יכול להגיד. טוב, זה חוסר זמן שלי. אני אתן לכם להישאר עם המתח איפה המקלצת, כן, אתם יודעים שיש מקלצת, ואיך אתם תצאו ממנה. טוב, זה חוסר זמן שלי. מקווה שאני נתן, תעשו את הסרטון, תעשו את הסאבסקרייב.
תנו לי הצעות על גיימפליים של כל מיני משחקים בדיסקריפשן, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.